שלום לכולם, כמו וואג'י פיפה, וזה עוד סרטון עדכון קצר על פיפה 17. אז כמו שאתם יודעים, כל פעם שיוצא משהו חדש על פיפה 17 אני מנסה למצוא את זה ולהביא את זה לערוץ שלי כדי שאתם תראו ותדעו את זה. אז היום אני אדבר איתכם על העיצוב החדש של הקלף בפיפה 17, ומה שאתם רואים על המסך זה כנראה העיצוב המקורי של הקלף שיהיה בפיפה 17 של הלג'נדס. אני לא יודע עדיין את העיצוב של הקלף המקורי, יכול להיות שיהיה דומה ויכול להיות שלא. אז אנחנו רואים כמה דברים שונים בעיצוב של הקלף, כמו שאתם רואים, הפס החדש הזה, איפה שהרייטינג ואיפה שהעמדה והמדינה והכל. הקווים והפסים מאחורה שונים, כמובן כל הקלף שונה, ההדגש של השם שונה. אני אישית אהבתי את הקלף הזה, יכול להיות שחלקכם לא תאהבו, אבל אני אהבתי את העיצוב, ואני מקווה שהעיצוב של הקלפים הרגילים לא יהיה ככה ושזה יהיה ספציפית ללג'נדס. אז אני אסביר איך זה הודלף גם. כמו שאתם רואים, זה ציוץ מהטוויטר של בן אדם שקוראים לו קריס וויטלי. אז אני חושב שיש לו ערוץ יוטיוב והוא בא לשם כדי לראיין את האגדה שאתם רואים כרגע, רוברט פירז. והוא אמר שהוא בא לראיין את אחד האגדות האהובות עליו, וכנראה לא ידע שאסור לעשות את זה, וצילם את התמונה המקורית של הקלף. כמו שאתם רואים ליד, יש גם את התמונה של הדיסק של הפיפה 17, ומהצד יש גם חולצות של הלג'נדס. אז הוא כנראה לא ידע שאסור, והעלה את זה לטוויטר שלו, ועשה טעות גדולה כי זה הופץ בכל העולם. וכמו שאתם יודעים, גם שנה שעברה הקלף של הלג'נדס הופץ ככה, כשצילמו את אחד הלג'נדס חותם על הקלף, וככה גם הקלף הזה מוצף בכל האינטרנט. אז אם אתם רוצים קישור לטוויט המקורי, אני אשאיר בתיאור, וגם אני אשאיר קישור למי שמשתמש טוב בפוטושופ איך ליצור את הקלף הזה, אם אתם רוצים לסרטונים שלכם. מקווה מאוד שנהנתם מהעדכון הזה. אם נהנתם, אל תשכחו ללחוץ על הלייק, להירשם לערוץ, ונראה אתכם בפעם הבאה.